שלום, היום אנחנו נעבור לשיעור השני שלנו בנושא אגודות שמתאים לחלק 5 בספר. אז אני אתחיל בזה שנזכיר את ההגדרה של אגודה. אגודה היא בעצם קבוצה A שבה מוגדרת פעולה בינארית, שאני ארשום כוכבית. אז בפעולה בינארית אני מתכוונת לפעולה כך ש-A סגורה ביחס אליה. זאת אומרת לכל A, B ב-A, המכפלה A כוכב B, B שייך ל-A. אז לא רק שיש פעולה בינארית, אלא שהיא גם מקיימת תכונה מסוימת, זאת אומרת אסוציאטיביות. אוקיי? טוב, אז זאת אומרת, לסיכום, A יחד עם פעולה בינארית אסוציאטיבית נקראת אגודה, ואנחנו נסמן A כזוג A כוכבית. עכשיו, דוגמאות פשוטות. כן, שאתם מכירים, נתחיל בכל קבוצת מספרים הידועים, כן, עם החיבור או N למשל עם הכפל, הם מהוות אגודות. אפשר גם להסתכל על קבוצת המטריצות, המטריצות מסדרים על N עם הכפל, או גם עם החיבור, אין אגודות. זאת אומרת שאגודה היא באמת המבנה האלגברי הבסיסי ביותר, שאנחנו פוגשים, ולאט לאט אנחנו נרחיב את ההגדרות כדי להגיע למבנה יותר מעניין. דוגמה שנייה שאנחנו נראה, הדוגמה הזאת היא מאוד חשובה. אני אגדיר אותה, אני רוצה לא רק להגדיר, אלא גם לעבור על תכונות שלה ביותר פרטים. נסתכל על ZN. ZN שאם נראה עם הכפל ועם החיבור. אז אני רוצה לחזור על ההגדרה של ZN. אז מה זה ZN? אנחנו מסתכלים על Z, מעל Z נסתכל על יחס שקילות מסוים שהוא שוויון מודולו N. N הוא מספר טבעי, כן, כלשהו. כן, N גדול מ-1, גדול שווה, יכול להיות שווה, אבל זה לא כל כך מעניין. ונסתכל על קבוצה של מחלקות שקילות. זאת אומרת, קודם כל, נגיד שלכל A, B ב-Z, A שווה B מודולו N, אם ורק אם, כן, זה מושג ידוע לכם, N מחלק את ההפרש A מינוס B. דבר הזה אפשר לבטא בצורה אחרת, להגיד ש-n מחלק a מינוס b, זהו שקול לומר של-a ב-b, אותה שארית מודולו n, זאת אומרת בחלוקה ב-n. אפשר לכתוב טיפה אחרת. אם אנחנו כאן אני רוצה לעשות, לפתוח סוגריים. אם אנחנו אומרים ש-n מחלק a מינוס b, זה בעצם להגיד ש-a מינוס b זה כפולה של n. אז נגדיר את הסימון הבא, nz זה אוסף של כל ה-nk, כאשר k רץ ב-z. זאת אומרת nz מסמן את אוסף של כל הכפולות של המספר n. אוקיי, אז להגיד ש-A שווה B מודולו N, זה גם
להגיד ש-a מינוס b שייך ל-nz. אוקיי? אז מכאן זה גם, תראו תכף שזה מקור לסימון נוסף לזדן. אוקיי, אז הגדרנו יחס שקילות, השקילות, היחס שוויון מודולו n, ונסתכל עכשיו על אוסף של מחלקות השקילות, מודולו n. זה לא כל כך ברור, אז אני אכתוב שוב, כן, השוויון מודולו n. הקבוצה הזאת, נסמן אותה zn, או יש סימון נוסף, z על nz. כרגע נשתמש בסימון הראשון, בהמשך הקורס אני אעדיף להשתמש בסימון השני, כאשר תבינו מה המקור שלו, כן? אוקיי, אז zn זה האוסף, כפי שאמרנו, של כל המחלקות שקילות. אז מחלקת שקילות אפשר לכתוב אותה בעזרת נציג. אז כל מחלקת שקילות מאופיינת על ידי השארית בחלוקה מודולו-n. זאת אומרת שיש לנו n מחלקות שקילות, כל אחד מתאימה לשארית אפשרית בחלוקה ב-n. והסימון עם הגג מסמן את מחלקת השקילות מודולו n שאנחנו רוצים. אז לשים לב, כן, שאלה, המספרים האלה הם לא מספרים שלמים, הם לא ב-z אלא ב-zn, כן? זו טעות שאני רואה הרבה, וצריך להבדיל בין המחלקה לנציג שאתם יכולים להשתמש בו. למשל, כן, 2, המספר 2 שהוא ב-z, כן, הוא נציג של המחלקה שלו, 2 גג. עכשיו, כדי לסבר עוד יותר את המצב, אז לעתים קרובות אנחנו מתעלמים מהגגות כדי להקל על הסימון, וכשאין בעיה מבחינת ההבנה, אז אנחנו כותבים zn, כן, שווה 0, 1, n מינוס 1. טוב, אז לפי הקונטקסט אתם תוכלו להבין על מה מדובר. אוקיי, אז כרגע יש לנו קבוצה, כן? קבוצה zn של איברים, ואנחנו נהפוך אותה בעצם לאגודה בשתי צורות שונות. מגדירים על zn שתי פעולות, פעולות החיבור ופעולת הכפל, ונראה שעבור כל אחד מהן יש לנו מבנה של אגודה. אז חיבור ב-zn מוגדר באופן הבא, לכל ab ב-zn, a פלוס b זה יהיה איבר ב-zn שמוגדר כמחלקת שקילות של a ועוד b. בספר הכל הוכח, זאת אומרת שזה מגדיר באמת פעולה מוגדרת היטב שלא תלויה בנציג שאתם בוחרים, ואותו דבר לגבי הכפל שמוגדר כמחלקת השקילות של המכפלה של הנציגים, כן? אז עבור הפעולות האלה אנחנו מקבלים שתי אגודות לפי הכפל, אחד כפלית ואחד חיבורית, בסדר? למרות שזה כתוב בספר, אני רציתי לספר באופן מפורט את העניין הזה, כי הוא מאוד חשוב, אלה הקבוצות האלה, נשתמש בהם במשך כל הדרך, וחשוב שיהיה ברור לכם, וכמובן אתם צריכים לקרוא בספר את כל מה שקשור לזה. אגב, אני רוצה להזכיר אחד העיקרון מאוד חשוב, כאשר לפני שאתם צופים בהקלטה כזאת, אתם חייבים לקרוא וללמוד היטב את כל הפרק שעליו מדובר, כן? ככה תפיקו את
התועלת המקסימלית. אני מניחה שכבר קראתם. אני מזכירה כמובן פה ושם תכונות, הגדרות מרכזיות, והעיקר זה אנחנו פותחים תרגילים. אז הידע שלכם צריך להיות מאוד טוב כדי לעקוב אחרי כל מה שאנחנו עושים פה. אוקיי, אז אז אנחנו יכולים לראות, כן, דוגמה. דוגמה, למשל, Z5, ניקח N שווה 5, אז השאריות האפשריות מ-0 עד 4. הנה האיברים שלנו, כן? ולמשל, 3 כפול 4 זה 12, אבל הנציג של 12 שנמצא בין 0 ל-5, אנחנו ניקח תמיד נציג בין 0 ל-4, יותר נכון, אז זה יהיה 2, כן? וככה אנחנו מגדירים את הפעולה. ואותו דבר, אם אנחנו ניקח 2 ועוד 4, 2 ועוד 4 זה נציג של 6, אבל מודולו 5 ניקח תמיד נציג קטן מ-n, זאת אומרת שזה 1. 2 ועוד 4 שווה 1. אוקיי. אני רק רוצה להוסיף עכשיו, לפני שנתחיל את התרגילים, עוד מושגים. אוקיי, המושג של איבר יחידה, אז איבר יחידה, באגודה. אז נאמר שאי, ניתן שם לאגודה, כן? A כוכבית, כן? אז E ב-A הוא איבר יחידה ב-A, אם ורק אם לכל A ב-A מתקיים A כוכבית E שווה E כוכבית A שווה A. טוב. אז אתם מכירים שוב דוגמאות, הדוגמה הכי פשוטה, בוא ניקח 0 באגודה של הממשיים ביחס לחיבור, כן? ועוד ועוד. זה מאפשר לנו, אוקיי, ניתן עוד הגדרה, סליחה. אז מונואיד זה אגודה עם איבר יחידה. Okay. טוב, אז נעבור ככה לשאלה הראשונה. תהי קבוצה S במגדירים את הפעולה הבאה לכל AB ב-S, AB שווה B. אז שימו לב שאנחנו רושמים בנקודה את את הכפל במקום כוכבית, ובעצם במקום הנקודה אנחנו נרשום ישר AB, כפי שאנחנו עושים בכפל רגיל, AB שווה B. אוקיי? אז צריך להראות ש-S יחד עם הפעולה הזאת היא אגודה. זה דבר ראשון, ודבר שני, נגיד ב' וזה א', דבר שני, באילו תנאים יש ב-S איבר יחידה. אוקיי, אז כמובן, כרגיל, אני מבקשת מכם לחשוב בעצמכם, לעצור את השידור ולפתור את התרגיל. פתרון השאלה הראשונה. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים כמובן לבדוק שיש לנו פעולה, מוגדרת פעולה בינארית, זאת אומרת ש-S גורה ביחס לפעולה הזאת.
אז פעולה בינארית. כי לכל AB ב-S, AB שייר ל-S, כי AB שווה ל-B, לפי הכלל שראינו, כן, אני מזכירה לכם, הנה הכלל שמוגדר לגבי הכפל, אז B שייר ל-S, לפי הנחה. אוקיי, דבר שני, אנחנו צריכים לבדוק אסוציאטיביות. אוקיי, אז לכל ABC ב-S, אנחנו נחשב את שני הביטויים האלה, פעם הסוגריים בצורה כזאת ופעם ככה, בסדר? אוקיי, אז AB זה B לפי הכלל, ו-BC זה C. עכשיו, A כפול BC, נתחיל מסוגריים כמובן, BC שווה ל-C, ו-A כפול C שווה ל-C. ולכן הוכחנו את השוויון עבור כל ABC, ש-ABC שווה ABC. אז 1 ו-2 מאפשרים לנו להסיק שב-S עם הכפל היא אגודה. טוב, זה תרגיל פשוט. רק הפעלה והבנה של ההגדרה. נעבור לסעיף ב'. אנחנו צריכים לבדוק באילו תנאים על S יש לנו מונואיד. כן? זאת אומרת שיש איבר יחידה. התכונות, אגב, לא הזכרתי את זה קודם, אבל התכונות של איבר היחידה תוכלו לקרוא, אני מניחה שכבר קראתם אותם בספר, כן, בין היתר, איבר יחידה, אם הוא קיים, הוא יחיד, כן, וזהו, כן. אוקיי, אז E ב-E הוא איבר יחידה, אנחנו קראנו ל-S, כן, אז נתקן. E ב-S הוא איבר יחידה, אם ורק אם, לכל A ב-S מתקיים ש-A כפול E שווה E כפול A שווה A. אוקיי? זאת אומרת, זה ההגדרה. לפי ההגדרה של איבר יחידה. עכשיו כאן, לפי ההגדרה של הכפל הזה. אז אנחנו מקבלים ש-AE לפי הכפל הזה זה E, זה האיבר, שווה לאיבר שרשום בצד ימין, ו-EA זה A. אז קיבלנו ש-E שווה ל-A לכל A ב-S. אז מתי דבר כזה ייתכן ש-E שווה לכל האיבר בקבוצה? אמרנו שהרי שאיבר היחידה הוא יחיד. אז כאשר ל-S יש איבר אחד ויחיד. ל-S יש איבר יחיד. כן? אז זהו התנאי שאנחנו מקבלים כאן. טוב, אוקיי. אז שאלה הבאה עוסקת באיברים הפיכים במונואיד. אז אני אזכיר את ההגדרה של איבר הפיך. אוקיי, אז ניקח A איבר ב-A, שוב, כאשר המונואיד שלנו זה A עם פעולה כוכבית, אז נאמר שהוא הפיך, אם קיים איבר, נגיד A tag ב-A, כך ש-A כפול A tag שווה E, וגם A tag כפול A שווה ל-E, כן? E הוא איבר היחידה במונואיד שלנו. התכונה המרכזית של איברים הפיכים הוא היחידות, יחידות, ולכן במקום
לסמן ב-A tag, אנחנו נסמן ב-A מינוס 1, איבר ספציפי, A מינוס 1, האיבר ההופכי של A. טוב. אז אנחנו מוכנים עכשיו לשאלה הבאה. שאלה 2. רק שנייה. לא, הצבע מתאים לשאלות. שאלה 2. שאלה 2. אז הנושא זה, זה הסדר של איבר הפיך במונואיד סופי. בעצם במהלך הפרק 7, הפרקים 7 ו-8 נחזור באופן מורחב על המושג הזה, דוגמאות שונות. אז הקדמה. אוקיי, אז נתון M כפל מונואיד סופי, אנחנו רוצים שהוא יהיה סופי, ו-A ב-M איבר הפיך. א', הוכח שקיים מספר טבעי K, K גדול ושווה ל-1, מינימלי, שמקיים A בחזקת K שווה 1. K נקרא הסדר של A. טוב, ב' הוכח את התכונה הבאה, שבעצם כל פעם ש-A בחזקת N שווה 1, זה בעצם אומר, זה שקול לעובדה ש-K מחלק את N, זאת אומרת, מה שאפשר להגיד אחרת, ש-N כפולה של K. התכונה הזאת מאוד מאוד שימושית בכל מה שקשור לסדר של איבר. טוב, זה בינתיים נסתפק בזה. נראה דוגמאות בהמשך, אחרי שנדבר על איברים הפיכים בזדנו. אוקיי, אז שוב, תחשבו כמה רגעים. ונתחיל בפתרון. פתרון א', אוקיי. אז אנחנו רוצים למצוא איבר כך ש-A בחזקת K שווה 1. זאת אומרת שהחזקות הן הדבר המרכזי פה. מכאן הרעיון להסתכל על כל החזקות האפשריות, להסתכל על כל החזקות של A. כן? זאת אומרת, A בחזקת N, כאשר N ב-Z. טוב, מכיוון ש-A הוא איבר ב-M, ו-M היא קבוצה סגורה ביחס לכפל, אז כמובן כל A, הקבוצה הזאת של כל החזקות, או אחרת, כל חזקה AN היא שייכת ל-M. לכן הקבוצה של כל החזקות מוכלת ב-M. אבל A, M, אנחנו יודעים ש-M היא סופית,
M היא קבוצה סופית, אז לכן הקבוצה של החזקות סופית. כן? לכן קיימים, נגיד N1 ב-N2 ב-Z, כך ש A בחזקת N1 שווה A בחזקת N2. בגלל שגם N אינסופית, אז במקום Z אפשר להסתכל על N, כן? וככה אנחנו עובדים עם חזקות חיוביות, ונניח, כן? למשל, ש-N1 גדול מ-N2. אוקיי? אז מהשוויון הזה אנחנו מקבלים ש-A בחזקת N1 פחות N2 שווה ל-1. אוקיי? זאת אומרת שמצאנו איבר, כן? כך ש-A בחזקת K, או ב-A בחזקת M נגיד, שווה ל-1. כן? אז לכן, נגיד K שווה אוסף של כל ה-M ב-N, כך ש-A בחזקת M שווה ל-1. היא קבוצה, קודם כל, לא ריקה. 2 מוכלת ב-N, לכן K מכילה, זו תכונה של, של קבוצת המספרים הטבעיים, K מכילה איבר מינימלי, שנסמן K. אז הוכחנו לסיכום, קיים K מינימלי, כך ש A בחזקת K שווה ל-1. ו-K זה הסדר לפי מה שכתוב בתרגיל, הסדר של A, נקרא הסדר של A, ומקובל לסמן אותו או קטן או של A. Okay, נעבור עכשיו לסעיף השני בשאלה. הסעיף הזה אומר, נוכיח ש-A בחזקת N שווה 1, אם ורק אם K מחלק את N. אז יש שני כיוונים כאן בהוכחה. אז קודם כל, החלק הזה, הכי פשוט, כן? נניח ש-K מחלק את N, זאת אומרת ש-K, N כפולה של K, זאת אומרת ש-N שווה נגיד MK עבור M מסוים בזה, אז A בחזקת N שווה A בחזקת K בחזקת M, ואנחנו יודעים ש-A בחזקת K שווה ל-1, ולכן שווה ל-1. אוקיי? כיוון שני, נניח ש-A בחזקת N שווה ל-1. אנחנו רוצים להוכיח ש-N היא כפולה של K. זאת אומרת, טבעי לחשוב על חלוקה, חלוקה של N ב-K. אז נחלק את N ב-K, כן, לפי החילוק האקלידי, נקבל N שווה BQ, BK, סליחה, פלוס R, כאשר R הוא בין 0 ל-N, כן? ממש קטן מ-N. טוב, ו-K הוא מספר שלם. אז יש שתי אפשרויות. או R שווה N, ואז סיימנו. כי זה אומר ש-N שווה BK, זאת אומרת ש-K מחלק את N. או שלא, זאת אומרת ש-R בין 0 ל-N ממש. סליחה, סליחה, זה לא N, זה K. חילקנו ב-K. טוב, או R בין 0 ל-K,
אז נחזור לביטוי שיש לנו כאן. אז A בחזקת N שווה ל-1, שקול ל-A בחזקת BK פלוס R שווה ל-1, ושוב, אני יכולה לעשות מה שעשינו קודם, זאת אומרת A בחזקת K בחזקת B כפול A בחזקת R שווה 1. אבל החלק הזה שווה ל-1 לפי מה שראינו לפני רגע, לכן זה שקול להגיד ש-A בחזקת R שווה 1. אז מצאנו R טבעי קטן ממש מ-N, כך ש-A בחזקת R שווה 1. זה סתירה. זה סתירה למיני... כאן זה K. זה סתירה למינימליות של R. של K. טוב, סליחה, אני חוזרת על המשפט. R הוא בין 0 ל-K, ומצאנו ש-A בחזקת R שווה 1. אז זאת סתירה למינימליות של K. הרי K הוא מספר הכי קטן, כך ש-A בחזקת K שווה 1. אז לכן, לא ייתכן המצב הזה. במילים אחרות, R שווה 0. והוכחנו את הטענה. אוקיי? אז לסיכום, A בחזקת N שווה 1, שקול לכך ש-K מחלק את N. אוקיי, בזה סיימנו את השאלה הזאת. הנושא של איברים הפיכים הוא גם חשוב ביותר, ואני רוצה לחזור על, על זדן. למצוא, אנחנו נמצא את האיברים, נחזור על המושג של איברים הפיכים, נסתכל על דוגמה חשובה שכבר ציינתי אותה קודם, של זדן. אז השאלה, שאלה 3, א', באיזה תנאי, איבר A בZN הוא הפיך. N גדול מ-1. נוסיף דוגמה בסעיף ב', מהם האיברים ההפיכים ב-Z8. טוב, אז אני מזמינה אתכם לפתור את התרגיל, ותכף נעבור לפתרון. אז נקרא איבר A ב-Zn. אז להגיד ש-A הפיך זה בעצם שקול לומר שקיים איבר B ב-Zn, כך ש-AB שווה 1. כן? הרי 1 הוא איבר היחידה של Zn ביחס ל... כפל, כאן אנחנו מסתכלים כמובן על המונואיד Zn עם הכפל. אז נחזור להגדרה של, של המחלקות, זאת אומרת להגיד שיש B ב-Zn, זה להגיד שבעצם קיים B ב-Z, כך ש-A B שווה 1 מודולו N. וזה שקול לומר שקיימים B ב-Z ו-K ב-Z, כך ש-AB שווה 1 פלוס KN. צורה אחרת להגיד את זה, שקיימים B, K ב-Z, כך ש... AB מינוס KN שווה 1. ואני בטוחה שהשוויון הזה מזכיר לכם תכונה שראינו בשיעור הקודם. כן, להגיד ש-AB מינוס KN שווה 1, זה בעצם
שקול להגיד ש-A ו-N, למשל, A ו-N זרים. ואני ממשיכה פה. זאת אומרת ש-A ו-N זרים. ואנחנו מצאנו יופי של אפיון של איברים מהפיכים. כן? להגיד ש-A ו-ZN הוא אפיר, זה שקול לומר שהנציג שלו, A, אחד הנציגים, נגיד A, ב-Z, זר לאחד. כן? אז נכתוב את התכונה החשובה באופן מיוחד. A, איבר ב-ZN, הוא הפיך. אם ורק אם A, N, עכשיו אני מתייחסת על A, נציג של A גג ב-Z, זר לאחד. אז בצורה כזאת, קל מאוד למצוא את האיברים ההפיכים, כן? האיברים, קודם כל, אני רוצה לציין סימון מאוד מקובל, סימון UN, זה האוסף של כל האיברים ההפיכים של ZN. ומוכיחים בקלות, תעשו זאת, זה גם מופיע בספר באיזשהו מקום, מוכיחים ש-UN עם הכפל, כמובן הוא אגודה, ומוכיחים שהמכפלה של שני איברים הפיכים זה איבר הפיך, לכן UN סגור ביחס לכפל, והוא אפילו מונואיד, אחד שייך, הוא איבר אפיר ולכן שייך ל-UN. לא הזכרתי את זה, אבל זה ברור שהפעולה גם אסוציאטיבית מעל UN. אז בצורה כזאת קיבלנו מונואיד, זה המונואיד של האיברים ההפיכים ב-ZN. אוקיי, אז נמצא. אוקיי, אז נמצא עכשיו את U8, כן? זאת הייתה השאלה בסעיף ב'. U8 זה כל האיברים ההפיכים ב-ZN. אז לפי האפיון שמצאנו, בעצם כל האיברים זרים, כך שהמחלק המשותף המרבי של A ו-N הוא 1. אז כמובן 1 הוא הראשון, 2 לא, 3, כן, 4, לא, 5, כן, 7, וזהו, 6, לא. אז יש לנו מונואיד בין 4 איברים. אולי אפשר להוסיף בונוס. ג', מהו הסדר של כל איבר ב-U8? הסדר שהגדרנו קודם, כן? הגדרנו בשאלה הקודמת את הסדר של איבר, כאשר מונואיד הוא מונואיד סופי, שבה מסתכלים על איבר אפיר. אוקיי? במונואיד הזה כל איבר הוא אפיר, אז אפשר לדבר על הסדר של כל איבר. הסדר של אחד, אז אחד בחזקת אחד הוא אחד, אז הסדר של איבר היחידה הוא תמיד אחד. סדר של שלוש. אז כדי למצוא את הסדר, אנחנו צריכים למצוא את החזקה הקטנה ביותר, חיובית, כך ש-A בחזקת K שווה 1. אז נחשב את החזקות. 3 בריבוע זה 9, אבל 9 מודולו 8 זה 1. אז לכן 3 בריבוע שווה ל-1 ב-Z8. זאת אומרת שהסדר של 3 הוא 2. נעבור ל-5, 5 בריבוע זה 25, 25 מודולו 8 זה 1, ושוב הסדר של 5 הוא 7. האחרון, 7 בריבוע זה 49, מודולו 8 זה 1, לכן הסדר של, סליחה, של 7 הוא גם 2.
זאת אומרת, במונואיד הזה מצאנו שכל איבר שונה מאיבר היחידה, יש לו סדר שווה ל-2. טוב, כמובן, התופעה לא כללית בכלל, זה מקרה פרטי. הערה. מה קורה עם פי, עם n ראשוני? כן? אז אם n שווה פי מספר ראשוני, אז מה האיברים, מה הם האיברים ההפיכים ב-ZP? זאת אומרת, מה הוא U של ZP? קבוצה של האיברים ההפיכים ב-ZP. אם פי ראשוני, אז כל איבר קטן מפי יהיה זר לו. לכן הקבוצה הזאת זה כל האיברים מ-1 עד פי מינוס 1. זאת אומרת, זה ZP כוכבית, כוכבית, זאת אומרת שמוציאים את 0. ובצורה כזאת, כן, מקבלים ש-ZP כוכבית, לא בלי כוכבית בעצם. אם אנחנו מסתכלים על ZP עם שתי הפעולות, החיבור והכפל, אז מקבלים שיש לו מבנה של שדה. אז זה מקרה מיוחד, כאשר פי ראשוני, כל איבר שונה מ-0, אפיר. טוב, מה עוד בעניין הזה? כן, יש סימון שנראה בהמשך, אבל הוא מאוד נוח, אז אפשר כבר להתרגל אליו. זה הפונקציות, פונקציות אוילר. כן? טוב, אז ככה, מה שראינו לפני רגע, אנחנו יודעים שמספר האיברים ההפיכים ב-ZN הוא בעצם שווה למספר המספרים הטבעיים בין 1 כולל לפי מינוס 1 הזרים ל-N. אז נרשום את המספר הזה, פי של n, סימון. ויותר מסימון, אנחנו מגדירים פונקציה, כן? פונקציה שמתאימה לכל n טבעי. את המספר פי של n נקראת פונקציית אוילר. לפונקציה הזאת יש תכונות רבות, תוכלו לראות ולהוכיח חלק מהם בחוברת תרגילים שיש לכם בחומר. אז יש תרגיל ארוך שמראה את רוב התכונות של הפונקציה הזאת. אוקיי, אז לדוגמה, מה זה פי של 12? אוקיי, אז פי של 12 זה מספר המספרים הזרים ל-12, המספרים בין 1 ל-12. אוקיי. אז בואו נעשה את הרשימה של המספרים האלה. יש לנו 1, 2 לא, 3 לא, 4 לא, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. אוקיי? אז לכן פי של 12 שווה 4. זה בעצם, הפי של n זה מספר האיברים שיש ב-UN. זה הסדר של UN, או קוראים לזה הסדר של הקבוצה הזאת.
אוקיי. אני רוצה להקדים קצת בחומר ולתת הגדרה נוספת מאוד נוחה ודי מתבקשת בשלב הזה של הלימודים. המושג הוא מושג של חבורה. כן? אז ראינו כמה מבנים אלגבריים עד כאן. המבנה הראשון אגודה, מבנה שני מונואיד, אגודה עם איבר יחידה. ועכשיו חבורה, מה זה חבורה? זאת קבוצה שמקיימת את כל התכונות שראינו בעצם. זאת אומרת שהיא אגודה, שהיא מונואיד, ושבה כל איבר הוא הפיך. אז הגדרה של חבורה. באנגלית חבורה זה גרופ, ולכן אנחנו, הסימון הסטנדרטי לחבורה הוא G, כן? אז קבוצה G, יחד עם פעולה שנסמן ככפל, נקראת חבורה, עם G היא מונואיד, שבו כל איבר הוא הפיך. דוגמאות, דוגמאות אתם מכירים, אז בטח תחפשו תמיד בקבוצה של המספרים, כן? זה מה שאתם מכירים הכי טוב, ו-N, Z, Q, R, C, וגם אכן בספר יש כמה דוגמאות כאלה, בואו ניקח אחד מהם, Z, ניקח Z עם החיבור, כן? אז Z עם החיבור, זה ברור שזה מונואיד, כאשר האיבר היחידה הוא 0, וכל איבר הוא הפיך, אבל כאשר מדובר על חיבור, אומרים יש לו נגדי, כן, למשל 3, הנגדי של 3 זה מינוס 3 וכולי. זה חבורה, אבל N, שכן מונואיד, עבור החיבור, לא חבורה, כן? הוא לא מכיל למשל את הנגדי של 3. ההופכי של 3 עבור החיבור שנקרא נגדי. טוב, זו דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה, כן? אם אנחנו מסתכלים על U, U של ZN, שבעצם יותר קל לרשום UN, אז זה חבורה, חבורה כפלית, כי כל פעם, כן, שאנחנו מסתכלים על האיברים ההפיכים בזדן, אפילו אם אנחנו לא אומרים את זה, הכוונה לפעולת הכפל, כי עבור החיבור כל איבר הוא הפיך, כל איבר ההופכי של כל אחד זה בעצם האיבר הנגדי, הסימטרי שלו. אז אין טעם בכלל לחקור את האיברים ההפיכים, כי זה ברור. אז UN היא חבורה כפלית, זאת אומרת היא מונואיד, וכל איבר שם הוא הפיך, כי לפי הגדרה, לפי הגדרה שלה. טוב, אז ראינו קודם, מה ראינו? U8 למשל, כן? אז מכיל 1, 3, 5 ו-7, כן? אז זאת חבורה. כן? עבור הכפל. שוב, אני לא אחזור על הפעולה כל פעם, כי זה אחד החבורות הבסיסיות, ואתם כמובן יודעים את זה. חבורה מסדר 4. כן? הסדר של חבורה זה מספר האיברים בחבורה. במקרה שהיא סופית, כמובן. אוקיי. בשאלה הבאה נראה את השימוש בחבורות או במונואידים יותר באופן כללי ZN, כאשר אנחנו רוצים לפתור משוואה עם מודולו N. כן? אז נעבור לשאלה
אני חושבת שהגענו למספר 4, שאלה 4. אז שימוש בזדן בפתרון משוואות מודולורי. אז ככה השאלה, לפתור את המשוואות הבאות. א', 5x שווה 12 מודולו 14, ב', 6x שווה 10 מודולו 14, וג', 2x פלוס 7 שווה 8 מודולו 13. טוב, אז לא רשמתי סתם שלוש משוואות די דומות, פשוט בכל אחד מהם אנחנו נלמד משהו אחר בעניין. ברור שעם טכניקות של תורת המספרים האלמנטרית, זאת אומרת על פי ההגדרה של שוויון מודולו, אפשר לפתור את המשוואות האלה. אבל מה שאני רוצה להראות כאן זה שימוש בזדן, כן? במונואיד הזה שעליו למדנו הרבה היום. אוקיי, אז המשוואה הראשונה היא המשוואה הזאת, 5x שווה 12 מודולו 14. אוקיי? אז כאמור, נעבור לזדן, זאת אומרת כאן לזד 14. זאת אומרת שאנחנו צריכים לפתור שחמישה x שווה מחלקה, כן? 12 בזד 14. הדרך לפתור משוואה היא תמיד אותה דרך, זאת אומרת, אנחנו, המטרה שלנו היא לבודד את x. אז אם 5 הוא איבר הפיך, אז זה יהיה מאוד נחמד, כי אז אנחנו מכפילים באופרי בכל אחד מהאגפים וסיימנו. אז בואו נבדוק את זה. 5 ו-14 מספרים זרים, לכן יש לו אופרי. ונוכל להפעיל את הטכניקה שציינתי לפני רגע. אז 5 ו-14 זרים, לכן 5 הפיך ב-Z 14. אוקיי. אז מי זה ההופכי שלו? אנחנו צריכים למצוא מספר, נגיד A, כך ש-5 כפול A שווה 1 ב-Z 14. זאת אומרת ש-5, אם אני עוברת ל-Z, אני מחפשת מספר, כך ש-5, 5, 5A, a ב-z, כך שחמישה a שווה 1 מודולו 14. טוב, אז בואו נעבור לכפולות של 5 ונראה מתי נקבל 1 מודולו 14. 5 כפול 2 זה 10, זה לא הולך. 5 כפול 3, 15. יופי, זה כבר הגענו לזה. זאת אומרת ש-a שווה a שווה 3 מתאים, לכן ההופכי של 5 הוא 3, ולכן בואו נשים כוכבית את המשוואה הזאת, כן? ב-Z 14, אז כוכבית שקולה למערכת הבאה, אני מכפילה שוב בשני אגפים ב-5, בהופכי של 5, זאת אומרת, 3 כפול 5, x שווה 3 כפול 12. עוד פעם, אני רושמת ב-Z 14. 3 כפול 5 זה 1, זאת אומרת, x שווה 3 כפול 12 זה 36. 36 מודולו 14 זה 6. ולכן קיבלנו קבוצת הפתרונות של המשוואה הנתונה,
פי, אוסף של כל המספרים מהצורה, אמרנו 6, נכון? 6 ועוד, זה ה-6, רק שנייה. x כן, אני חוזרת. 3 כפול 12, 36. אני מורידה את הכפול ה-28, זה 8. טוב, אז מהצורה 8 ועוד 14 k, k ב-z. וזה בדיוק קבוצה של כל הפתרונות, כי כל הזמן השיקול עברנו ממשוואה למשוואה שקולה לה. יפה. טוב, אז אני מקווה שאתם משתכנעים מהיתרון לעבוד בזדן, לפחות כאשר המספרים הם כאלה שאפשר למסור איבר אפיר. סעיף ב', המשוואה, אני מזכירה אותה, 6x שווה 10, מודולו 14. טוב, אז כאן אנחנו, אתם רואים 6x שווה 10, אנחנו רואים שכל אחד הוא כפולה של 2, אבל כמובן, כן, לא נכון לצמצם ב-2, לא נכון להגיד ש-3x שווה 2, שווה 5, מודולו 14, כן? אפשר למצוא דוגמה נגדית בקלות, הדבר הזה לא נכון, אבל מה שכן אפשר לעשות, זה לצמצם גם כאן. למה? כי 6x שווה 10 מודולו 14, זה אומר ש6x שווה 10 פלוס 14k. זאת אומרת, אם אנחנו מצמצמים את המשוואה הזאת בz ב-2, אנחנו מקבלים שוויון שקול, כן? אז לכן זה שקול לומר, הפעם ששלושה x שווה 5, מודולו 7, כן? אני חוזרת, אני לא כתבתי במפורט, אולי אני אזכיר כאן בנפרד למה זה נכון, כן? אתם כותבים פשוט 6x שווה 10 פלוס 14k. k ב-z. וזו משוואה רגילה ב-z, ומותר לצמצם, כן, ב-2. טוב, אז הגענו לצורה יותר מצומצמת, ולכן כדאי לחשוב שוב אם יש עניין לעבור ל-z7. 7 הוא מספר ראשוני, ואנחנו יודעים שאם z ראשוני, אם n ראשוני, עד zn, כל איבר ב-zn שהוא שונה מ-0 הוא הפיך. אז למה לא? אז ב-z7 אני מתעלמת עכשיו מהגגות, אבל תחשבו עכשיו ש אם אני כותבת, אולי בכל זאת אני אחשוב את הגגות כדי, כי אני צריכה לחשב את ההופכי. אז שווה 5, כן? ב-z7. כן? טוב, אז נסדר שיהיה יותר ברור פה. ואנחנו עובדים פה ב-z7. אז אמרנו שכל איבר שונה מכל איבר פי ראשוני, 7 ראשוני, לכן כל איבר שונה מ-0 ב-z7 הוא הפיך. עוד פעם, אנחנו צריכים למצוא את ההופכי של 3 גג, אז הדרך היא אותה דרך, אנחנו רוצים למצוא מספר a, כך ששלושה, 3 כפול a שווה 1 ב-z7, כן? אבל זה שקול לומר ששלושה a שווה ל-1 מודולו 7, ונעבור על האפשרויות. a שווה 1 לא עובד, 2 זה 6 לא עובד, 3 לא נכון, 4, 5, 15 שווה ל-1 מודולו 7. לכן, ההופכי של 3 שווה ל-5, כי 3 כפול 5 שווה 15,
וזה שווה לי 1 מודולו 7. טוב, אוקיי, אז היה לנו 3x שווה 5 ב-z 7. אז אני מכפילה בהופכי בשני אגפים, ואני מקבלת x שווה 5 כפול 5. זאת אומרת ש-x שווה המחלקה של 25. 25 מודולו 7 זה 4. כן? וקיבלנו שהפתרונות ב-z 7 הם ב-z 7 זה 4, אז אפשר לרשום ישר ב-z, זה יותר, נחסור לנו זמן, זה 4 ועוד 7k, כאשר k ב-z. אז גם בשאלה הזאת הגענו למצב אחרי צמצום, אבל צמצום נכון, הגענו למצב ש... אני רוצה למחוק פה, למצב שאפשר להשתמש בהופכי, ואז החישוב נעשה הרבה יותר קל. כמובן, אם לא ניתן לעשות את הפעולה הזאת, אז צריך להשתמש באמצעים אחרים. ג' זה, הנה המשוואה, 2x היא אחרת, כי בג' יש לנו משוואה בשני נעלמים, 7y שווה 8 מודולו 13. אוקיי, אז אתם כבר רגילים. כן, אני מקווה, 13 מספר ראשוני, זאת אומרת שזה יהיה ממש משתלם לעבוד ב-Z13, מהסיבה הידועה. עכשיו, זה, הצורה הזאת, ברור שאני בטוחה שמזכירה לכם משהו שלמדתם בתחילת הלימודים שלכם, באלגברה לינארית. זו משוואה לינארית בשני נעלמים. כאשר עוברים ל-Z13, כן? אנחנו מקבלים 2x פלוס, הפעם אני לא אכתוב עם גגות, פלוס 7y שווה 8, אז זו משוואה לינארית בשני נעלמים מעל השדה Z13. אוקיי? אז משוואה כזאת, אתם יודעים שיש אינסוף פתרונות. יש משתנה חופשי, אפשר לקחת x או y, זה לא משנה. אז נקרא למשל y. y למשל, משתנה חופשי. לכן אנחנו נסמן y שווה s, ואז מהביטוי הקודם, כן, שמופיע כאן, אנחנו יכולים להגיד ששני x שווה 8 מינוס 7y. אוקיי, נחזור לשחור. עכשיו, זה ב-Z13, אז 2, מהו ההופכי של 2? ב-Z13, אני צריכה למסור מספר שמכפילים ב-2, נותן 1 מודולו 13. תנסו, כן, אני ניסיתי, והעופרי זה 7, 2 כפול 7 זה 13, כמובן החיפוש לא מסובך, כן, אתם צריכים להגיע למספר גדול מ-13, אז הראשון שזה הכפולה של 7 שתיתן מספר גדול מ-13 זה 14, וזה והוא לא עובד. אז אנחנו נכפיל בשני אגפים בהופכי של 2, ואנחנו מקבלים ש-x שווה, טוב, פה אין ברירה, אני אכפיל 7 כפול 8 זה 56, כן? אז אני ארשום מחלקה של 56 מינוס המחלקה של 49y. זאת אומרת ש-x, אבל y רשמנו כבר s,
אז אפשר לצמצם כבר פה ופה. פה זה יהיה S וגם פה, כן? אוקיי. לא רשמתי, אבל אני בטוחה שזה ברור לכם שכאן S הוא ב-Z13, זה מהתורת המשוואות הלינאריות, ואני אחזור על זה שלא נשכח ש-S הוא ב-Z13. אז אם אנחנו עושים את החשבון, 52 זה 4 כפול 13, זאת אומרת כאן יישאר לנו 4, כן? 4, אני חוזרת שוב בלי גגות, אני ארשום בזד 13, 4 מינוס 49, 49, 3 כפול 13 זה 39, אז כאן זה יהיה 10, 10, אז אנחנו יכולים להוסיף 13, מינוס 10 פלוס 13, ואנחנו מקבלים, זה היה 7 קודם? איך זה? נראה לי שפה זה היה צריך להיות פלוס. בואו נבדוק. רגע. זה כאן. כאן אני קיבלתי מינוס 7S. אוקיי. עכשיו כפלתי ב-7, אז למה יש לי פה? מינוס 49, אוקיי, מינוס 49, אם אנחנו מוסיפים 52, אנחנו מקבלים 3, כן? פלוס 3S, כאן זה היה 46, כן? כאשר S ב-Z13, אוקיי? ולכן קבוצת הפתרונות ב-Z היא P שווה 3S פלוס 4 פלוס 13 K, K ו-Z. טוב, אז זהו. אז ראיתם בתרגיל הזה מספר, איפה זה? אוקיי, פה. וכאן התרגיל המקורי, אני רק רוצה לסכם מה שראינו פה. בסעיף א', אז Z14 הוא לא שדה, הוא מונואיד, אבל המזל שלנו הייתה ש5 הוא הפיך, כי 5 ו-14 זרים, ולכן יכולנו להכפיל בשני אגפים באופרי של 5. בב', לאחר צמצום נכון, הגענו לשדה פה, והעניין נסתדר וגם פה. אוקיי, אז אל תשכחו את הטכניקה הזאת, היא באמת טובה, כן, ומהירה, כאשר היא עובדת, כאשר יש לנו איברים מופרים. אז הגענו פחות או יותר לסוף של השיעור הזה. אני אסיים בעוד שאלה קטנטונת ששכחתי לדבר עליה קודם, אז נעשה את זה. שאלה, עוד פעם עם הצבעים, זה לא נכון, בירוק, השאלות. השאלה 5, השאלה הבאה, מהו הסדר של האיבר 2 ב-Z11? אם מסתכלים, כמובן, הפעולה, הכפל. זאת אומרת,
אנחנו יכולים להגיד U11, כן? אם זה ב-U11, הפעולה היא תמיד הפעולה הכפלית שמעניינת אותנו. אז מה זה הסדר? אנחנו צריכים עלינו למסור K ה-TV הקטן ביותר, כך ש-2 בחזקת K שווה 1. טוב, אז בדרך כלל הנושא הזה לא פשוט, כי אין כל כך הרבה קיצורי דרך. אנחנו צריכים לנסות לחשב חזקות ולראות מתי אנחנו מגיעים לאחד. אז בואו נתחיל. 2 בחזקת 1 כמובן זה 2, 2 בריבוע זה 4, 2 מודולו 11 זה עדיין אותו מספר, זה 8, 2 בחזקת 14 זה 16, אבל 16 מודולו 11 זה 5, אוקיי? אז 2, מה כתבתי פה? 2 בחזקת 4. אוקיי? 2 בחזקת 5 זה יהיה כפול 2, זאת אומרת 32, כאן נכפיל ב-2, זה 10, 10 מודולו 11. אז כאן, שימו לב, וזה, לכן אני רציתי לפתור את השאלה הזאת, זה הנקודה הבאה. 10 שווה מינוס 1 מודולו 11, כן? אז מה זה אומר שזה שווה מינוס 1 מודולו 11? שעכשיו אנחנו רוצים הרי להגיע ל-1. אז אם אנחנו נמשיך בחישוב של החזקות, אז כל החזקות שעברנו עליהן קודם, הם נכפיל אותן במינוס 1. זאת אומרת שאנחנו נגיע ל-1, כאשר אנחנו נכפיל שוב ב-2 ב-5, זאת אומרת שזה כשאנחנו נעלה את הביטוי בריבוע. זאת אומרת, לכן הסדר של 2 הוא 10. כן? וזאת הנקודה שרציתי לציין, שכאשר אתם מחפשים את הסדר של איבר, אם באיזשהו שלב אתם מגיעים למינוס 1, אז ברור שהחזקה הכי קטנה שתיתן 1 היא החזקה שמתקבלת על ידי יעלת הביטוי לריבוע, זאת אומרת 10. בזה סיימנו את את השיעור על הנושא של אגודות. הרחבנו אותו למונואיד, וכבר הקדמתי בחומר והגדרנו את החבורה. ונראית בשיעור הבא דוגמה מאוד מאוד חשובה של חבורה, החבורה SN של התמורות מעל קבוצה סופית. אז תתכוננו לשיעור הבא. נתראות.